עם עניין אחר לגמרי, נוגה רונן, היא מייסדת מכללת אנימה לאילוף וטיפול התנהגותי בגישה חיובית. חברים, לא לבני אדם, לכלבים, ובעצם לבעלי הכלבים שאותם צריך לחנך, את האנשים שמתקרבים לכלבים. שלום נוגה. שלום, שלום. את מי צריך לחנך את האנשים את הכלבים? האמת שאני לא כל כך אוהבת המילה חינוך, אבל כן, אני חושבת שאנחנו הרבה פעמים מפספסים את החברים הכי טובים שלנו. רגע, איזה מילה את כן אוהבת בעניין הזה? האמת שחינוך עדיפה על פני אילוף, זה בוודאות, זה חד משמעית, אבל אני חושבת שהבנה, הבנה והקשבה, האמת שאני גם ככה מתייחסת לבן שלי, תמיד אומרים לי לא להשוות בין כלבים לילדים, ואני אומרת, וואו, עד שלא היה לי ילד לא יעזתי, אבל זה כל כך דומה בהמון דברים, וכמובן יש גם את השוני, והחינוך, אני אגיד לך מה, החינוך זאת התוצאה בעיניי. חינוך זאת התוצאה. לא, אני חושב שאם הולכים דרך החינוך, התוצאה היא של גם ילדים יותר טובים, ובכלבים אני קצת פחות מבין, אני מודה, את הכלבים שלי לא אילפו ולא חינכו מעולם, הם היו כמו שהם היו, אז אני לא יודע. אנחנו מדברים בעצם על סדנה לטיפוח כלבים שיהיו חברים הכי טובים שלכם, נכון? אני אציג את המילים פשוט. לא, זה אחלה. אני אגיד לך, אני רואה את זה, אני אציג את זה טיפה שונה. הרבה מאוד אנשים לא מרוצים מההתנהגות של הכלבים שלהם, ומשוכנעים שהם צריכים לאלף אותם. למשל, כלבים שהורסים את הבית, או כלבים שהם חסרי שקט, ואנשים משוכנעים שמה שהכלב צריך זה ריצה אינסופית, ואין להם זמן להוציא את הכלב לשעה ריצה. ויש כל מיני הנחות יסוד כאלה שהן שגויות. ומה שעומד מאחורי הרבה התנהגויות לא רצויות מבחינתנו, זה איזשהו חסך קוגניטיבי, מנטלי, של הכלב. והסדנה היא סדנת העשרה. העשרה לא במובן, לא רק במובן של להעשיר את הידע שלנו כאנשים שמטפלים בכלבים, אלא לתת לנו כלים להפוך את חיי היום-יום של הכלבים למשהו יותר מספק עבורם. ודרך זה לפתור הרבה בעיות שגם הכלב סובל מהן. ובמובן הזה הסדנה נותנת באמת גם הבנה יותר מעמיקה של מה זה צורכי הכלב. אתה יודע, החושים שלהם שונים מאיתנו. אני הרבה פעמים נותנת דוגמה, כשכלב מרחרח הרבה זמן והבעלים ככה נהיים חסרי סבלנות ואומרים, מה יש לו שם לרחרח כל כך הרבה זמן? ואני רק מדמיין את מה הכלב חושב כשהוא רואה אותנו בוהים בספר, הוא אומר לעצמו, מה יש להם לבהות בעמוד הזה כל כך הרבה זמן, ואחרי שתי דקות כל מה שהם עושים זה להזיז את העמוד ימינה. אז למשל חוש הריח והצורך לרחרח, זה איזשהו צורך מאוד בסיסי עבור כלבים, שלא תמיד בא על סיפוקו. ולצורך העניין זה יכול להיות למשל, כדוגמה, שוב, אם אני משליחה חזרה אלינו, אם אנחנו רואים איזושהי תוכנית מעניינת בטלוויזיה, ואנחנו נמצאים בתוכה, ואז אומרים לנו, טוב, יאללה, ומחבים לנו. בדיוק כשהגענו לחלק המעניין. הרבה כלבים חווים ככה בטיול, למשל, שהם מרחכים משהו, ואנחנו לא נותנים להם להגיע לסיפוק. אני רוצה להבין רגע אחד, יש איזה משהו שהוא קבוע לכלבים? כי הלו כל כלב הוא אחר, הוא סוג אחר, לחלוטין, הוא מתנהג אחר. זה לא, אי אפשר לחנך ילדים בשטנץ. נכון. אפשר לחנך כלבים בשטנץ? לא, חלילה, זה ממש לא הכוונה שלי. אני אגיד לך מה השטנץ. זה לא שטנץ, זה הפוך משטנץ. בדיוק כמו שאמרת, כל כלב והדברים שמעניינים לו, ויש הרבה התנהגויות שהן מולדות, מוטיבציות מולדות. למשל, לא כל הכלבים אוהבים לחפור, אבל הכלבים שכן, והרבה פעמים זה באמת עניין של גזעים או גנטיקה, אתה לא יכול לגרום להם להפסיק. אתה יכול ללמד אותם איפה ומתי, אבל זה צורך. כמה זמן לוקח הקורס הזה? זאת סדנה. זאת סדנה, קודם כל, היא ביום חמישי 3 שעות עיוניות, ולמחרת ביום שישי עוד 3 שעות פרקטיות עם הכלב. את הסדנה מעבירה קולגה שלי, היא מומחית להתנהגות כלבים, מומחית באמת, זאת אומרת, תואר שני, להתנהגות כלבים. 6 שעות אנחנו נצא מחונכים לפי לפקודת הכלב?
בשש שעות אתם תקבלו המון כלים חדשים להבין מה הכלב שלכם צריך ואיך לספק לו מענה, שיהיה מוצלח גם לכם וגם לו. ואני מדברת גם על ימי החורף, אתה יודע, אנחנו לא ערוכים, לא בא לנו לבלות הרבה זמן בחוץ, אין לנו את הזמן, אין לנו את היכולת ואת החשק, ויש המון דברים שהם לא כרוכים ב... אתה יודע, אילוף לא צריך להיות עול. יש לי שאלה, איפה נערך הקורס הזה? הסדנה תתקיים בכפר בלום, במועדון החברים. מה? תראה למה אני שואל מיד, אני אתן את כל הפרטים מיד, שאלתי רק בשביל המאזינים, לא, שאלתי בשביל השאלה הבאה. כן. תשמעי, משום מה בקיבוץ, בקיבוצים בכלל ובקיבוץ, את יודעת, אני רואה אצלי בקיבוץ, אני לא יכול להגיד את כל הקיבוצים, אבל אנשים, מה שבהרצליה כבר ברור מאליו, שמי שלא הולך עם שקית לאיסוף זבל, קאקי, משלם כנסות אדירים. נכון. בקיבוצים מותר לכלבים לערוץ חופשי, זה מקום פתוח, מותר להם לעשות מה שהם רוצים, ואין לשכנים דרך איך להתגונן. מה צריך לעשות בעניין הזה? אתה נוגע פה בנקודה כואבת. א', אני הגעתי לצפון לא מזמן, אני במקור מתל אביב, אני רוב השנים הייתי במרכז, ובאמת הגעתי פה לעולם עם קודים אחרים. אני קוראת לכל בעלי הכלבים, זאת אומרת, כל הנושא א' של צרכים, בעיניי א' ב' של יחסי אנוש, אחד כלפי השני, זאת אומרת, אף אחד לא נהנה לדרוך על קאקי, לא משנה איפה הוא גר. והאמת שמי שאוהב כלבים גם צריך להתחשב בהם, הצועת הכלבים מעבירה מחלות נוראיות, שפשוט חבל באמת גם על הכלבים וגם על האנשים שלהם. אני שואל את עצמי עוד פעם ועוד פעם, כי הרבה מאוד כלבים, בגלל התחושה של הבנייה החד-לבלית, השטחים הפתוחים המאוד גדולים של שעים ציבוריים, מקומות פתוחים, אנשים מרשים לעצמם שהכלבים יהיו לגמרי משוחררים. יש כאלה שמפחדים מכלבים, אפילו אם זה כלב קטן ופינצ'ר או שמינצ'ר או משהו כזה, ובוודאי אם הוא כלב גדול, ובעלי הבית אומרים, מה, הוא לא מסוכן, הוא לא עושה כלום, הוא לא... ואנחנו, אני לא, אבל אנשים סביבי, אתה יודע, קצת מפוחדים, קצת, מה צריך לעשות נגד הדבר הזה? זה ממש... אז ככה, אז אני קודם כל גם רואה את זה כבעיה. אני פה בכפר בלום, אני תושבת חדשה, אני הצטרפתי לצוות החשיבה בנושא כלבים, כשבעיניי התפקיד שלי, כמו שאני רואה אותו, הוא גם להיות הסנגורית של הכלבים, אבל גם לדעת לתווך באמת את הנושא האנושי לבעלי הכלבים. זאת אומרת, באמת יש דברים שהם עומדים בסתירה אחד כלפי השני. אני יכולה לומר לך שלי יש חבורה של שלוש כלבות חמודות, שכשאני מטיילת איתן בשטח הקיבוץ הן תמיד ברצועה, ותמיד, כמו שאתה אומר, עם שקיות לאסוף, ואין כזה דבר שאני ישוב. אני מרימה... אני מחונכת. אני חושב, אבל אתה יודע מה אני מאמינה? אתה יודע, נכון, יש את הביטוי שלא מטילים גזרה שהציבור לא יכול לעמוד בה, ואני חושבת ש... וגם גישת העבודה שלי עם כלבים, כמו שאמרת, היא בגישה חיובית. זאת אומרת, אני מאמינה שכפייה היא כלי אחרון והכי פחות אפקטיבי. צריך להתחיל, כמו שאמרת, מחינוך ומגיוס של אנשים, להבין שזה גם האינטרס שלהם, ושזה לא בא לא על חשבונם ולא על חשבון הכלב שלהם. למעשה, רוב הכלבים, יש משהו מאוד, לכאורה, מאוד כיפי עבור הכלבים להסתובב כל היום, ואני מדגישה את המילה לכאורה. מפני שגם מבחינת צורכי הכלב הפיזיולוגיים והרגשיים, כלב אמור לנוח רוב היום. אז זה מצוין שיש להם את היכולת גם לטייל וגם לרחרח ולעשות המון דברים. אני רוצה להיות כלב. אוקיי, אוקיי. יום חמישי הבא, חמישי לראשון, בשעה 17:00, 3 שעות הרצאה עיונית במועדון החברים בכפר בלום. יום אחד אחרי זה, בשעה 9:00, יש המשך של פרקטיקה. נכון. יש מקום רק ל-20 בעלי כלבים וכלבים. יש מקום ל-20 כלבים, לבעלי כלבים אפשר יותר, מפני שבצד הפרקטי לא נוכל להשתלט על למעלה מ-20 כלבים. ופרטים נוספים, אתה יכול לתת גם, להגיד גם את הטלפון? אני יכול להגיד את הטלפון ואני יכול להגיד את אתר האינטרנט. מצוין. הזדרזו, הטלפון הוא 072. 250-104-9 250-104-9
ב-072, לאתר האינטרנט www.tixw. אוקיי, כן, סליחה, אתה נותן את ה... wise.co.il/he, אנימה, תכתבו אנימה ותגיעו בגישה חיובית. תזכרו ביום חמישי הבא, אין הרבה מקומות, אז תרוצו, תרשמו, ותחשבו גם על השכנים שלכם. תודה. תודה לך. תודה רבה. לנוגה רונן, מייסדת מכללת אנימה, לילו וטיפול התנהגותי. גם בבני אדם צריך לטפל כמו שצריך, ועד הכלבים לבד, מסודרים. שוב, תודה. בבקשה, שבת שלום.